תפארת ישראל, פרק זין. דיבור המתחיל. היינו באמצע דיבור המתחיל אמנם. טוב, נחזור מהר. המהר"ל פה מסביר מה טעם המצוות. אחרי שיהודה אחד דברי הרמב״ם, דברי הרמב״ן, עכשיו דבריו. אמנם מה שאמר לא ניתנה תורה רק לצרף הבריות. הוא לא מסביר כמו הרמב״ן שהכוונה ללמד מידות טובות. אין הפירוש כי המצוות הם מצרפים האדם במה שידריך האדם עצמו מידות טובות והגונות, שזה בא לחנך את האדם למידות טובות, שבזה יקשה כמו שכתבנו למעלה כי דבר זה היה הגון מצוות אשר נעלה טעמם. המצוות שנעלה מאיתנו טעם שלהם לא נוכל לומר כך. אז יש מצוות כמו חסד, צדקה, אני מבין שזה מחנך את הבריות, אבל איך אני מבין שזה מחנך את הבריות? שעטנז, זה מחנך למה וכן הלאה. אבל עכשיו הוא מגיע לפירוש שלו. אבל המצוות בעצמם מצרפים נפש האדם להשיב אותה אל השם יתברך. מה שהמצוות מצרפות את הבריות, משיבות את הנפש לקדוש ברוך הוא. כי הנפש ירדה ממרומים רומים לתוך הגוף, ובתוך הגוף היא מסתבכת, היא שבויה, היא בגלות. וצריך לכן המצוות מחזירות את האדם אל השם, עושות את האדם דבק בשם, עושות את הנשמה חלק אלוקא ממעל. לכן סידר השם יתברך אליו מצוות לא תעשה. הוא מתחיל ולא תעשה. מה זה לא תעשה? כי על ידי הסדר הזה אדם אינו יוצא מן הסדר כלל. הוא עלול לצאת מן הסדר בגלל שהוא גולה בתוך הגוף. כדי שלא יוצא מן הסדר, אז יש לא תעשה. ולא תעשה שומר עליו שהאדם לא יתרחק מהשם יתברך, לא יהפך יצור אחר, מנותק, כמו שכותב הרב קוק בספר אורות התורה, תשובה פירור משונה בפרק ב' של אורות התשובה. ולהורות כי מצוות לא תעשה נותנים לאדם סדר שלא יצא מן הראוי, נתן לאדם מיד זין מצוות כולם לא תעשה, שבע מצוות בני נוח. מיד. כשאדם נברא, מיד ויצא בשם אלוקים על האדם לאמור, וזה כולל שבע מצוות לא תעשה. כמו שביארנו עניין אלו שבע מצוות וחיבור גבורות השם, עיין שם. עד כאן למדנו בפעם הקודמת. וזה כי כבר אמרנו שאדם יש לו סדר בעצמו. בעצמו הכוונה בעצם, בעצמיותו של האדם יש סדר, במהות שלו. לאדם יש מהות שכוללת סדר. זה לא כמו הרבה פילוסופים מודרניים שאומרים שלאדם אין מהות. האדם הוא יוצר את המהות שלו. האדם הוא קיים, עובדה שהוא קיים, וזה. עכשיו, מה תהיה המהות של האדם, זה האדם יחליט לבד. הוא מייצב, הוא מעצב את דמותו. זה נקרא קיומיות, אקזיסטנציאליזם. הקיום קודם למהות. קודם האדם קיים,
ואחר כך הוא קובע את מהותו. הוא לא נולד עם מהות. זה הבל, ודאי שאדם עולם עם מהות. מה אדם זה בעל חיים וכו'. וכמובן, הם גם אומרים שאין מהות לאישה ולאיש. איש ואישה זה אותה מהות. אומנם יש הבדלים ביולוגיים, זה אי אפשר להכחיש, אבל אין הבדל מהותי פנימי. כלומר, האם האדם הוא איש או אישה? הוא מחליט. מה תהיה המהות שלו? הוא רוצה הוא יהיה איש, הוא רוצה להיות אישה, הוא רוצה הוא יכול להיות שניהם ביחד. מורכב. אין לו מהות. יש לו קיום, עובדה, יש לו קיום. שולחן הם יודעים שהמהות קודמת לקיום. כלומר, לפני שהנגר עשה את השולחן, היה לו בראש מהות השולחן. כזה שטוח ללמוד, ליכול. ולא שהוא עשה שולחן, ורק אמר, אם כבר יהיה שולחן, מה נעשה עם זה? ודאי שלא. ודאי שמהות השולחן קדמה לקיום השולחן. כי הנגר לא עושה סתם. אבל, לעולם אין נגר, אין אלוהים, העולם הוא פה. אין לעולם נגר. ולכן יש לעולם קיום. ואני אחליט מה הקיום, מה המהות של העולם. אבל אנחנו אומרים, יש נגר, יש ריבונו של עולם. מה, סתם הוא ברא את העולם וזהו? ועכשיו אני אחליט מה זה יהיה? אבל בלי שיש גם אקזיסטנציאליסטים דתיים, אקזיסטנציאליסטים דתיים יהודים, אני לא מבין מה שהם אומרים. יש בחירה. ודאי שיש בחירה חופשית. שיש לי בחירה להיות כמו המהות או לא כמו המהות. זה כולנו יודעים. אבל אין לי בחירה לבחור את המהות. איפה כתוב בתורה שיש בחירה? יש פסוק, יש בחירה, כתוב בצל חזל. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. כלומר, אין לך בחירה חופשית לגבי שום דבר. רק לגבי דבר אחד. יראת שמיים. אין לך בחירה חופשית אם אתה אדם או בהמה, יהודי או גוי, איש או אישה, נמוך או גבוה, לבן או שחור, וזה וזה וזה, אין לך בריאה חופשית. רק דבר אחד יש בריאה חופשית, יראת שמיים. אבל יש לי בריאה חופשית, להיות נאמן לסדר שלי, או לבגוד בסדר שלי. אבל לא שאני קובע את הסדר שלי. אחרי לא מובן איך יכול להיות אנשים, ירי שמיים, והם אקזיסטנציאליסטים. מדברים עם המון המון מילים, אבל אחרי כל המילים האלה אני לא מבין מה שהם אומרים. אלא האדם יש לו סדר. אפשר לקרוא לזה סדר, אפשר לקרוא לזה מהות, אפשר לקרוא לזה אופי. ואדם צריך להיות נאמן לזה, ולא אסור מזה. אל תארוז מה שאתה. ולכן מיד יש מצוות לא תעשה. לגוי, לא תגנוב, ולא תרצח, ולא, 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 ולא. כמו שראים פעם הקודמת, שלושה בין אדם לשם, שלושה בין אדם לחברו, אחד שהוא השורש. שלושה בין אדם לחברו, לא תרצח, לא תגנוב דינים, מערכת משפטית שלא יעוול, שלושה בין אדם לשם, אני אשר לקחה, לא יהיה לך, לא תנף. כלומר, אל תעשה דברים שיש או כל מיני שחיתויות כאלה. והשביעי, עבר מן החי. כלומר, אל תהיה זולל וסובל. אפשר לאכול בשר, אין בעיה, תאכל בשר. אבל לא להגזים, לא עבר מן החי. אם אתה שבוי עד כדי כך בתאוות, אז גמרנו, הכל יפרוץ. אז לכן, לאדם יש סדר. הסדר זה התורה. זה הוא מסביר בספר נתיב התורה, נתיבת עולם, נתיב התורה, שהתורה היא הסדר. לא רק הסדר של האדם, אלא גם הסדר של העולם. לעולם יש סדר, יש מהות. ולא שאנחנו בני חורין להחליט מה שאנחנו רוצים לעשות איתו. לא נכון. הדוגמה, זה
אם אני בן חורין להיות איש או אישה. לא נכון. אתה נולד איש, אתה תהיה איש. נולד אישה, אתה תהיה אישה. אתה לא תשנה את הסדר הזה. מי שמשנה את הסדר הזה, איש וזה, חייב מיתה. לכן, כבר אמרנו שאדם יש לו סדר בעצמו. בעצמו הכוונה בעצם שלו, בעצמיות שלו. הוא נברא עם עצמיות. וכל אשר הוא מסודר, כל דבר בעולם שהוא מסודר, יש עוד דברים מסודרים. הטייפ הזה מסודר, השולחן מסודר, הספר מסודר. יש לו סדר מסוים. ואתה קונה אותו, יש סדר. איך להשתמש, אם לא אתה הורס אותו. כל דבר אשר הוא מסודר, היציאה מן הסדר שלו, הוא בבב פנים. יש שישה אופנים להרוס. למה יש שישה אופנים להרוס? למה? כי הוא רוצה להסביר למה יש שבע מצוות בני נוח. למה לא שמונה, למה לא ארבע? אז קודם יש שישה. כמו שתאמר שזו הנקודה הזאת המיוחדת במקום זה, יש לה יציאה שיוצאת מן הייחוד בסדר שלה ימין לשמאל לפנים לאחור למעלה למטה. יש דבר, הוא במקום מסוים. הכוס הוא פה. אל תזיז אותו לא ימינה, לא שמאלה, לא למעלה, לא למטה, לא לפנים ולא לאחור. אמנם אפשר קצת להזיז שמאלה, אבל הבנו את העיקרון. כל דבר יש לו מקום. בעולם הגיאוגרפי. יש לך, לא יודע מה, עין, לא להזיז. לא למעלה, לא למטה, לא ימין, לא שמאל, לא קדימה, לא אחורה. זה פוגע בעין. כל דבר צריך להיות במקום שלו. לכן יש שישה אופנים להזיז. אמנם זה במובן הגיאוגרפי. אבל גם במובן הרוחני יש שישה כיוונים. כמו שכתוב בספר יצירה, מה למטה, מה למעלה, מה לפנים, מה לאחור, מה לזה. כלומר, אל תמשוך דבר, נגיד באופן מוסרי, נמוך ממה שהוא, ולא גבוה ממה שהוא. ולא תסור מדבר שיגידו לך ימין ושמאל. ימין ושמאל זה במובן הרוחני, ההלכתי, ימין ושמאל. אל תחמיר יותר מדי, אל תקל יותר מדי, אל תטריד שבת מאוחר מדי, אל תטריד שבת מוקדם מדי. אפשר קצת להקדים, כן, אבל לא לפני פלג המנחה וכן הלאה. לא לשנות את הסדרים הרוחניים. כמו שבעולם הגשמי יכול להיות שש סטיות, כך בעולם הרוחני. ואלו שישה דברים הם מה שיש נטייה מן הייחוד בסדר שלה. ייחוד הכוונה, כל דבר הוא מיוחד. תישאר מיוחד מה שאתה. שבת זה שבת, כשרות זה כשרות, אדם איש זה איש, אישה זה אישה. אל תצא מן הייחוד שלך. אל תצא מן הסדר שלך. אפילו טיפה. אל תזוז טיפה. בסדר, אני אהיה איש, אבל אני אלבש חסאי. לא. אבל זה רק דבר קטן. לא. אפילו פירור, אל תזוז. תשאר בדיוק מה שאתה צריך להיות. אני יהודי, אני אשמור שבת, אני אשמור כשרות, שעתיים בשבוע לא. לא. מדויק. עכשיו, זה שש סטיות, שאפשר יותר לסטות, יותר לסטות, קצת ימינה, יותר ימינה, יותר ימינה, יותר שמאלה, יותר שמאלה, ורן הלאה. יצר הרע מאחרינו ולפנינו. וגם מסילת ישרים. אדם נמצא במלחמה פנים ואחור. אחור, הכוונה, אני עושה פחות מצוות ממה שצריך. קדימה, אני עושה יותר מדי. שב ושקט, אל תבנה היום בית המקדש, בסדר? לא. אבל מצווה גדולה, חכה, אל תרוץ קדימה. ואל תתחתן עכשיו, אתה בן 14, אל תרוץ קדימה. ואל תלמד קבלה, אתה בן 15, אל תרוץ קדימה. כשתהיה בן 40, נדון אם אתה מתאים או לא.
זה נקרא יצר הרע לבנינו. ויש יצר הרע מאחורינו. יותר לבנינו, יותר אחורינו. אז זה שישה כיוונים של סטייה ושל קלקול. ויש כמובן הביטול לגמרי. זה דבר שביעי. הוא דבר זולת זה. והוא עניין שביעי. כלומר, לא שאני סוטה פה קצת, פה סוטה, אלא אני מוחק את כל העסק. זה לא... זה ודאי אתה לא יכול. אוכל יותר מדי, אוכל פחות מדי, סוטה קצת פה, קצת שם. מתאבד. מוחק את הכל. לא, אני, יש לי בחירה חופשית. לא, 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 לא. זה לא קשור בחירה חופשית. אתה חייב לחיות. נקודה. ואני קצת יותר יהודי, פחות יהודי, יותר מצוות, פחות מצוות. זה שישה כיוונים. לא! אני מפסיק להיות יהודי. לא, זה הגזמת. זה בלתי אפשר. זה הדבר הכי חמור. המחיקה העצמית. ההתאבדות העצמית. עכשיו במדינת ישראל. אז יש חוקים כאלה, כאלה, בעיות כאלה, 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 סטיות כאלה, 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 בסדר. אבל יכול להיות? לא! מוחקים מדינת ישראל. עכשיו זה לא יהיה יותר מדינת ישראל, יהיה מדינת כל אזרחיה. מדינת כל אזרחיה. אז אין הבדל בין ארצות הברית וישראל. גם ארצות הברית זה מדינת כל אזרחיה. יש שם יהודים, יש שם לא יהודים. כולם מכובדים וזה. זה מדינת כל אזרחיה. אז אם אתה מקים לי פה מדינת כל אזרחיה ושם מדינת כל אזרחיה, אני אומר, יסע לשם. לא, פה זה יחס ישראל. בסדר, הבנו. אבל מה? וזה שם יותר נוח. יותר גדול מדינת כל אזרחיה. אתה מוחק את עצם מדינת ישראל. אפשר? סטייה, ימין, שמאל. אלה לא הולכים לצבא. חמור מאוד. אלה מקלקלים את הצבא. אלה זה זה זה. אבל אתה מוחק את מדינת ישראל בזה שאתה אומר מדינת כל אזרחיה. ארצות הברית. זה לא עם. זה לא מדינה של עם, של לאום, של משהו. יש שם כל מה שאתה רוצה. יש עירים, ויש כושים, ויש יפנים, ויש מה שאתה רוצה. מדינת כל אזרחיה. ארצות הברית, קנדה, אוסטרליה, וכל וכל. האנגליה לא. זה מדינה של הבריטים. נקודה. ברית, איש, ברית, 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 איש. יש מדינה עם שני, כגון בלגיה, ולונים, פלמים. ויש מדינה שלוש, שוויץ, צרפתים, גרמנים, איטלקים. ויש מדינה בארצות הברית, כל אזרחיה. לא אחד, לא שתיים, לא שלוש. אבל פה זה מדינת ישראל. אם זה מדינת כל אזרחיה, מחקת את המדינה. זה לא שסטית קצת פה, קצת שם. זה השביעי, שזה המרכז. אתה מחקת את הנקודה הפנימית. נמצא שהדבר שיש לו יציאה, נמצא שהדבר, כל דבר, יש לו יציאה בשבע דברים. שבעה כיוונים. הוא לא פירט פה מהם השישה, הוא רק עשה השוואה לעולם הגיאומטרי. יש מקומות אחרים, הוא מסביר לכם גם השבוע, זה שישה ימים, והנשמה זה השבוע. הקובייה, יש לה שישה פאות, שש פאות, פאה, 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 ומרכז הקובייה. טוב, ואם כי זה שייך ברחקים הגשמיים, הנה הקושיה שאמרנו, מה שאמרנו שישה זה עניין גיאומטרי, שיש אל הגשם שישה צדדים אשר אמרנו, כלומר דבר גשמי יש לו כיוונים פה ושם, אבל לא משנה, אבל בדברים הנבדלים לא שייך כל זה. מה, נבדלים הכוונה מופשטים, רוחניים. מה, יש שישה ממדים? אנחנו יודעים שהעולם הפיזיקלי יש שישה ממדים, או שלושה ממדים. אין, יש כזה קורדינטות, למעלה, מטה, ימין, שמאל, מקדימה, אחורה, X, Y, Z. מה זה שייך לעולם הרוחני?
אז הוא אומר, מכל מקום תמצא גם כן ימין ושמאל לדבר שאינו גשמי, כמו שכתוב, לא תעשור מיד עוד כל הדברים, לא חי, ימין ושמאל. כלומר, זה משל. הרי תמצא ימין ושמאל, אף שלא בדבר גשמי. מה זה? הוא לא מסביר פה מה זה, יסביר במקום אחר. מה? רק הוא נאמר בפרינת הדבר המיוחד והמסודר. זה משל. לומר שדבר צריך להיות מיוחד. צריך להיות, להישאר בייחודו ולא לשנות ייחודו. והמסודר, הסדר שלו, המהות שלו, האופי שלו, שלא יהיה יציאה מן הייחוד והסדר. וכמו כן שאר לומר בכל השישה צדדים עד שיהיה נשאר בסדר ייחוד שלו. אותו דבר, שישה סדרים, מה שאמרתי לך היה מין ושמאל, הבאתי לך. אבל לא הבאת לי דוגמה קדימה, אחורה, למעלה, למטה. בסדר, אז לא הבאתי לך. מה? הבנת את העיקרון, זה משל. כמו כן שייך לומר בכל השישה הצדדים. מה לומר? שכמו שזה ככה בעולם הפיזיקלי, זה ככה בעולם הנבדל, הרוחני, המושל. עד שיהיה נשאר, בסדר ובייחוד שלו. ככה זה צריך להיות. ואין לו יציאה בשום בחינה מן הייחוד והסדר לשום צד על אלו שבעה מצוות בני נוער שהם לא תעשה. אם כן, מה זה המצוות? לא תעשה. הוא עוד לא מדבר פה על מצוות עשה, אלא קודם הוא מטריל בלא תעשה. זה שמירת האדם בסדר, שלא יצא מן הסדר. שלא יצא מן המהות שלו. כי פעם יוצא בדבר זה מן ייחודו, ופעם באופקו, ופעם הוא ביטול אליו לגמרי. אמרנו, דבר והפוך, ימין שמאל, מה למטה, אפשר לחתור, כיוונים שונים. אפשר לרמב״ם, דרך האמצע, אוכל יותר מדי, אוכל פחות מדי. יותר מדי גשמי, פחות מדי גשמי. וכן הלאה. אתה יכול לסתות פה ופה ופה, שישה סטיות, וגם יש ביטול גמור. מחיקת כל האישיות. ומי שהוא מבין, יבין. ואילו זה מצוות אשר שומרים ומעמידים את האדם על ייחודו ועל סדר שלו. כמו שהתבהר בחיבור גבורות השם. מה זה מי שמבין, מבין. ודאי, מי תמיד שמבין. הכוונה שזה סתרי תורה. אני לא רוצה להסביר לך סתרי תורה, אני מסביר לך הכל בצורה פשוטה, מובנת, הגיוני, אבל זה סתרי תורה. מי שלמד סתרי תורה, הוא מבין מיד תוך שנייה למה יש שבעה ולא אחרים. וזה, הסברתי את זה בספר. גבורות השם, בסדר. שבע מידות של הקדוש ברוך הוא, הגדולה והגבורה, ותפארת נצח ועוד. כל מה שבאר בגבורות השם, כי ירודו בסדר שלו עומד ידי שבע. כי אפשר בפחות. אפשר ביותר. להרכיב. כמו שאומרים, בספירת העומר, גבורה שבחסד, חסד שבגבורה. אבל יש שבע מידות. חסד, גבורה, וכן הלאה. וזה חייב להישמר. כי ייחודו בסדר שלו עומד על ישיבה, כי אפשר לפחות, ולכך היו לו שבע מצוות, אדם הראשון, מעמידים אותו על הייחוד שיש לו. לנו יש 365, והוא דיבר על זה לפני כן, הוא דיבר בהמשך. אומנם... מה? שבעה ימים. שבעה ימים. שבעה זה שבעים. כן, שבעה זה שבעים. הוא הלב, שישה כיוונים, קובייה, אמצע. כי ששת ימים עשה. לא בששת ימים, אלא ששת ימים. השם עשה שישה ימים. שכל יום יש לו מוסריות, רוחניות, מיוחדת. בשבת זה הפנים. עכשיו,
אמנם ישראל אשר בחר בהם, יש ברירה אלוקית מיוחדת, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתייחדו את השם יתברך יותר ויותר. כי קודם אמרנו שהלא תעשה זה להשיב את האדם אל השם, או ליתר דיוק לשמור עליו שלא יצא מהשם. אבל עם ישראל הוא הרבה יותר ממוחד ומיוחד ומקושר, ואתם מדביקים בשם אלוקיכם. נתייחדו עוד במצוות לא תעשה שם שסה. כלומר, אם יש לך מכשיר פשוט, יש לך שבע הוראות שלא להתקלקל. ככל שהוא יותר משוכלל, נגיד מחשב, יש יותר הוראות. גוף האדם, כמה הוא משוכלל, אז יש לך הוראות על העיניים ועל האוזניים ועל האף, מבול מבול של הוראות. מה לא לעשות? ואל תאכל את זה, ואל תאכל את זה, קטלוג שלם, מה לא לאכול, ומה לא לעשות, ומה לא לזה. כי זה מאוד מורכב, הוא גוף האדם. אנחנו לא שמים לב, כי זה מובלע. לאט לאט, מטפטפים לאט כלדן. אל תעשה זה, אל תעשה זה, אל תעשה זה, לאט לאט. הוא מתרגל. אל תרוץ במדרגות, אתה תיבול. אם הכיסא נופל במדרגות, לא קרה כלום, לא אדם. נתייחדו עוד במצוות לא תעשה שם שסה מכות כ"ג עמוד ב' כפי אשר הם מיוחדים, נתייחדו יותר שלא יצאו מן הסדר הרמוי. ככל שדבר משוכלל יותר הוא צריך שמירה. זכוכית יותר שביר מעץ, יותר צריך שמירה. ככל שדבר כל המקודש מחברו, לצערנו חריב יותר מחברו. לכן הנשמה שלנו, שיש לה יותר דבקות אלוקית בעצם יצירתה, היא צריכה הרבה יותר שמירה. ואל תאכל את זה, ואל תאכל את זה, גוי עבר מן החי. אנחנו רשימה של דברים. רשימה של דברים, מה לא לאכול ומה לא ללבוש, וזה שטנז וכן הלאה, ומה כן ללבוש, תלית קטן ועוד. נתייחדו מצוות עשה שהם רמח מצוות. עכשיו צריך להסביר למה צריך מצוות עשה. לכאורה מספיק מצוות לא תעשה כדי לא לצאת מן הסדר. אם אני לא יוצא מן הסדר, אז אני בסדר. בסדר. מה אני אצטרך גם מצוות עשה? לא לקלקל. אז אני לא מקלקל. לא. כי הנפש היא עומדת בגוף נוטה עצמה אל הטבע. אבי באמת נפש אלוקית מלמעלה, רק שעומדת בגוף. וצריך להוציא אותה מן הטבע ולהיות לה דבקות בו יתברך, וזו על ידי המצוות. אשר מעשה המצוות הוא לפי השכל אשר מסודר האדם. האדם נמצא בתוך הטבע. והוא נוטה אל הטבע. אבל צריך להיות טבעי. כן, אני יודע שזה לא טבעי. הוא מדבר פה על הטבע הגופני, הפיזיקלי, העולם הזה. הנשמה היא לא באוויר, היא בתוך הגוף. והגוף מושך אותה. הוא דבק בגוף, אוהב את הגוף, אוכל בשביל הגוף, ישן בשביל הגוף. כל מיני הנאות בשביל הגוף, בשביל הגוף. כל הזמן הגוף אומר לו, בוא הנה, בוא הנה, בוא הנה. והוא יכול להישמר. הנשמה יכולה להישמר בתוך הגוף. יכולה להיות בתוך הגוף, אבל שסה לא תעשה. יש גבולות. הגוף אומר, בוא תאכלי, תאכלי. אין בעיה, אני אוכל, אבל אני אשר.
אפשר לאכול הרבה. אבל דבקות אלוקית אין. זה רק שלילת השלילה, אבל זה עוד לא אחיל. נו, והגויים? הגויים אין להם כל כך הרבה דבקות אלוקית. עם ישראל כן. עם ישראל ושכנתי בתוכם, ממלכת כהנים, גוי קדוש, עם של נביאים, וקים מבחוריכם לנביאים. בסוף ספר אורות, חיסרון המנוחה, הנבואה, זה מחלה, זה מחלה. זה לא שאם אתה לא נביא אתה נורמלי, אם אתה נביא אתה לעילה. אם אתה לא נביא אתה לא נורמלי, אתה חולה, אתה חולה. אז בשביל זה לא די, לא לעשות, לא תעשה. צריך עשה. בשביל דיקות אלוקית. אחרת אתה טבעי. אחרת אתה. כמו השאלה ידועה. אני בחור טוב, אני לא גונב, אני לא זה, לא, לא. בשביל מה יצטור תורה מצוות? תשובה, אתה חסיד אומת העולם. אם היית גוי, אשריך, אשריך. אבל אנחנו מדרגה למעלה. קדושה. אז מה שאתה לא גונב ולא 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 ולא. עוד מזל שאתה לא שודד. אבל זה עוד לא עושה אותך בעל דבקות אלוקית. ספר מסילת ישרים, בשביל מה האדם נברא? להתענג על השם. מילה נרדפת, דבקות אלוקית. כי אם אין לי דבקות אלוקית, אני מקיים מצוות, אני לא מתענג במצוות. הן עצבנות, הן מגבילות. זה אסור, זה אסור. זה חייבים, זה חייבים. לא נותנים לחיות. לא, צריך להתענג על השם. דבקות בשם. להתהלך אחרי השם. אני מסכים. איך מגיעים לזה? זה לא... זה דרך ארוכה, הוא אומר. זה דרך ארוכה. מגיעים בעולם הבא, וצריך במצוות. צריך כל תרי"ג המצוות, אומר מסילת ישרים, כדי להגיע למדרגה הזאת. של להתענג על השם. אחר כך שמגיעים בפרק י"ח, הוא אומר גם מי שמגיע לחסידות הוא כבר במידה מסוימת קצת קצת מעין עולם הבא קצת מתענג על השם. כלומר הוא עושה את המצוות אבל הוא מאוהב השם, הוא נשרף מאהבת השם. זה לא כמו בעולם הבא. אבל... אז עם ישראל זה לא מספיק, לא תעשה. ממש לא, הילד הזה בכיתה הוא לא מפריע. כל הכבוד, שהוא לא מפריע. כי יש לו הפרעת ריכוז וקשב, משיגע את כל המורים, ועכשיו ברוך השם הוא מקבל תרופה, הוא מפריע. זה עצום. והוא לומד. אתה לא מחשיב יותר מדי. מה שהוא לא מפריע, בשבילו, זה מאמץ גדול מאוד. זה... מאמץ לדיור, זה גם שילמד. אז מקיים לא תעשה, לא מפריע, לא הורס. אתה עשית לי את העבודה במחשב? לא קלקלתי את המחשב, תודה רבה. לא שפכתי דבש על המחשב, לא סחף נפט, לא הרבצתי עם פטיש, לא, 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 לא. אני מודה לך מאוד שלא הרסת לי את המחשב. כי הוא שובב, שובר את הכל. אבל עשית את העבודה, זה לא, לא, זה לא, אז זה לא שלם, אז זה לא לעשות את העבודה. אם כן, מה שאומר, כי הנפש יומד בגוף, נוטה עצמה אל הטבע, הגופני, לא מדובר פה על הטבע הרוחני הקדוש העליון, טבע גופני. את
הטבע, הכוונה, עולם הטבע, עולם הפיזיקה, עולם הכימיה, עולם הביולוגיה, זה הטבע. והיא באמת נפש אלוקית מלמעלה. אבל היא בגלות, היא עומדת בגוף. וצריך להוציא אותה מן הטבע, ולהיות לה דבקות בו יתברך. זו המטרה של המצוות ושל לימוד תורה, להגיע לדבקות בשם, וזהו על ידי המצוות. אשר מעשה המצוות הוא לפי השכל אשר מסודר לאדם. המצוות תואמות את הסדר הפנימי הרוחני של האדם. כלומר, באופן תיאורטי, בלי התורה, היה אפשר לדעת מה עם המצוות. תסתכל בסדר הטבעי של האדם, הסדר הרוחני, ותדע מה עם המצוות, נכון? זה אברהם אבינו, שקיים את כל התורה לפני שניתנה. איך הוא ידע? תסתכל במהותו הפנימית. ומתוך כך הוא ידע. אז אולי גם אנחנו נסתכל. כן, אבל מהותנו הפנימית היא משובשת. אז אנחנו נשתבש, אם נעשה על פי מה שזורם. כן. אבל אין שכר המצוות בעולם הזה, אז הדבקות זה סוג של שכר או סוג של... האם זה שכר או תוצאה? גם תוצאה, גם שכר. הרופא אומר, תראה, אם אתה חולה, אם אתה תיקח את התרופה הזאת, 4 חודשים, תהיה בריא. זה שכר או זה תוצאה? זה שכר, אבל זה תוצאה. כלומר, זה שכר טבעי. זה לא משהו מלאכותי. אבל זה לא הנושא שלו פה. הוא לא נכנס לפרטים. אם זה שכר או לא שכר, ומה זה שכר, זה נושא חשוב מאוד, אבל זה לא הנושא. אבל כתוב בפרקי אבות, שכר מצווה, מצווה. השכר של המצווה, שעשית מצווה. השכר שאתה עושה מצוות חסד, שעשית חסד. השכר. אתה לא צריך שכר אחר. אז למה כתוב נתתי את הארץ בתור מלקוש וכו' וכו'? אני לא זה הרבה שיטות. אבל אם אני אומר ששכר מצווה מצווה, אז יש לי קושיה. למה כתוב נתתי את הארץ? היה כתוב נתתי לכם מצווה ונתתי לכם קדושה. אשר קידשנו במצוותיו. למה כתוב מתאר הצלחה? הרמב״ם מסביר ככה, הרמב״ן ככה, ספר כוזרי ככה, ספר לא יודע מה, מהלך הידיעות ככה. למה יש הייעודים הגשמיים שבתור? וזהו על ידי המצוות, אשר מעשה המצוות, ולפי השכל אשר מסודר לאדם. יש סדר שכלי באדם, והמצוות מוציאות מן הכוח אל הפועל את הסדר הפנימי שבאדם, שהוא גנוז, אבל צריך לעבוד. למשל, הילד הזה הוא מאוד מאוד מוכשר במוזיקה, לא חושב. אבל זה לא אומר שידע לנגן. הוא צריך לעבוד, שידע לנגן. אז אם צריך לעבוד, מה אני אצטרך את הכישרון? אם אין לו כישרון, יכול לעבוד כמה שהוא רוצה, זה לא יעזור. אבל יש לו כישרון, זה בכוח. עכשיו, צריך לעבוד, כדי לגלות את זה הכישרון. לכן, המצוות הן מגלות את הסדר הטכני. קודם כל, לא להרוס. כמו שאמר אבי הרפואה הישנה, פרימו נון פיקרי, קודם
לא להרוס. אז הרפואה הייתה מאוד מגומגמת וזה. אדוני הרופא, קודם כל אל תעשה טיפול שהורס, אל תהרוס. אחר כך נעשה לבנות. אדם כי הוא היה תאונה ברחוב, פח נפל על הרצפה וזה, מגיע איש מדע, לא להזיז אותו. אתה מזיז אותו, אתה עלול לגרום לו נזק שלא יתוקן. בוא, לחסות אותו עם שמיכה ולחזק אותו עד שיבוא רופא ויחליט מה לעשות. אתה תזיז וזה, עצב יקרה ועמוד השדרה, אל תעשה כלום. קודם לא להרוס, אחר כך נבנה, נוסיף, איזה ניתוח, טיפול, וכו' וכו'. אז קודם יש לו תעשה. זה הקושיה גם הידועה. התורה על רגל אחת, מה ששנוא עליך, תעשה לחברך. למה לא כתוב מה שאהוב עליך? תעשה לחברך. אחד מהתירוצים. קודם לא להרוס. אז אני לא עושה לו טובה. אז הוא יסתדר בלי טובה. אבל אם אתה עושה לו רעה, אז אז אתה הורס. קודם אל תהרוס לשני. אמרת ואתה לא הורס, נעבור לשלב הבא, תעשה לו טובות. אבל זה לא עוזר לי שאתה עושה לו טובות, מקביל אתה הורס. כן, לא הורס. אם אדם הראשון, שני הדברים, להוצאה ולשמרה, ופה הוא נמדק את החיובים. כן, אבל פה הוא מדבר על הדבר הראשון. הוא אומר, להורות כי מצוות לא תעשה את זה בסדר, נתן לאדם מיד, מיד, ההדגשה זה על המיד. אחר כך אמר לו עוד דברים, אבל זה לא היה מיד. המיד הכוונה זה חיוני, הכרחי, פיקוח נפש, כל רגע ורגע. קניתי לך מחשב מיד מיד, אל תשפוך על זה נפט, אל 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 אל. אבל איך לוחצים, איך... בסדר, אני לומד אותך, איך הוא... אבל קודם כל, אל תהרוס. מה שאמרנו לפני שנייה, קודם לא להרוס. אחר כך אני ודאי ללמד אותך לבנות. יש גם אמרנו, למד א' מצוות בני נוח. לעשות חסד וצדקה וכיבוד הורים ועוד כמה דברים. אבל הם לא בחומרה של שבע מצוות בני נוח, שזה בייהרג ועד יעבור. שער למד א' הם לא בייהרג, הם בחייב מיתה. בספר הזה, אתה לא רואה, פרשת נוח, שבע מצוות, מצוות הנפרטות משם המצוות. א', עבודה זרה, עבודה זרה, ייחוד השם, מעביר באש, מחשף, קוסם, מעונן, מנחש, חובר חבר, אוב, ידוני, דורש של אמיתים. זה פרטים של עבודה זרה. כל זה אסור לגוי. קוסם, מעונן, מנחש, חובר חבר, אוב, ידוני, דורש של אמיתים. מחשף. אחר כך גילוי עריות. עריכת ניסויים על ידי מואב ומתן. פרורבו, הנה מה שהזכרת. כלאי בהמה, סירוס, ייבום, שפיכות דמים, הריגת אדם את עצמו, מתאבד, הכאת ישראל, ברכת השם, כבוד התורה, עיסוק בתורה, לשמוע בקול השם, ידיעת השם, עבודת השם, גזל, שלא עסקו בתורה, דינים, עבר מן החי, וכולו. מצוות נוספות, תפילה, שבועת שקר, קורבנות, כיבוד אביהם, מעשר, צדקה, וכן הלאה. אז זה מסתנף, אבל זה לא חייב מיתה. כן, אבל זה שאלה אחרת, זה דיברנו על זה פעם בצהריים. לפני שאתה מתקן, אחרים מתקן את עצמך. מה תקן אחרים? אין פה מה לעשות פה בארץ הזאת עם הנוער. בית, איך כל המין האנושי יעשה תשובה? בזה שתקים פה מדינה. מלא קדושה, ואתה קדושה, עזוב קדושה. תקים פה מדינה. מלא מידות טובות.
הגויים יראו. נתקרב. זה התיקון. ולא פרטני שיש 70 סניפים, נגיד בכל סניף יש 100 בני נוח, זה המון. כן, זה 7,000 מתוך 7 מיליארד מיליונית. זה לא... אז קודם צריך לבנות מדינת ישראל. אז צריך לדאוג שיהיה קו סבור במדינה, שבת וכשרות וחינוך טוב ומשפט טוב. ויש הרבה עבודה מה לעשות. נגמור את העבודה אצלנו, את העבודה. אז אין הגויים, תגן אורחו, משהו שעליי. אם כן, הגויים, יש להם מצוות עשה. יש להם כל מיני. אבל האלף של האלף, זה לא להרוס. טוב, עד כאן היום בעזרת השם. הרמב"ן אומר, זה לחנך למידות טובות. הוא אומר, נכון, יש, אבל מה, זה הוא יקשה קושיה. מה זה מחנך למידות טובות? יש שזה השטנז. מה זה קשור? מה זה קשור שבת במידות טובות? מה שאמרתי על החילוני, אני לא גונב, אני לא זה, אני לא זה. מה אני צריך כל המצוות האלה? אני והבחור טוב, אני עוזר לכולם, אני לא מרמה, אני עוזר, אני הולך לצבא. מה אני צריך? קושיה טובה. אז נכון, אם התורה זה בשביל מידות טובות, אז אתה צודק, חסיד אומות העולם. אבל התורה זה בשביל מדרגה יותר עליונה. טוב. אברהם אבינו כיוון את זה, ואמרנו, כי התורה זה הסדר של האדם. והוא ראה את הסדר שיש לו בפנים, בתוך נשמתו, מתוך כך הוא ידע את כל המצוות. הזכרנו כאן. נכון, נכון.